הבאים לסרטון התקנת סקייפאד. ההתקנה כוללת את חנות הבטא של אפל, הנקראת טסט פלייט, ולאחריה את הסקייפאד עצמו. בתחילה תקבל מייל מאייטיונס המזמין אותך להתקין את האפליקציה. לחץ על הלינק וחנות האפסטור תיפתח אוטומטית. לחץ על גט והכיתוב ישתנה. וכעת הכנס את האפל איי-די שלך. לחץ על אופן ולאחר מכן על אינסטול. אקספט. לחץ על אוקיי ותאפשר לנו לשלוח לך הודעות על עדכוני גרסה. בסקייפאד אינסטול ולאחר מכן על אופן. כעת אנחנו נכנסים לסקייפאד עצמו. אפשר כבר לשחק עם סליידר הזמן והגובה תוך כדי בניית המפה ולראות נתונים.